ערב טוב, חדשות בירוק נפתחות הערב עם דיווח על ניסיון הברחה רחב היקף של אלמוגים שסוכל לאחרונה על ידי היחידה למניעת הברחות של רשות המכס ופקחי רשות הטבע והגנים. 2 טון של שלדי אלמוגים שהוברחו בניגוד לחוק, ככל הנראה מסין, הוחבאו בתוך יותר מ-50 ארגזים שעליהם נכתב ציוד לדגים. החשד הוא שהאלמוגים יועדו לשימוש לקישוט אקווריומים וכמזכרות. וכעת לכתבה המרכזית הערב על הגשרים התלויים של מחוז כרמל. הם תלויים על כבלי פלדה מעל ואדי מיוער סמוך לנשר, והצליחו להפוך עוד טיול שגרתי ביערות הכרמל לחוויה מטלטלת תרתי משמע. במיזם התיירותי הנגיש והפתוח לכולם היה גם איתי רפפורט. וזו התוצאה המרהיבה של אחד המאבקים הגדולים נגד בנייה על חשבון החורש הטבעי הסמוך לנשר בכרמל. בקק"ל נטלו יוזמה והרימו את 2 הקשרים התלויים היחידים בארץ. 70 מטר של שהות בין שמיים וארץ, הגשר עשוי מכבלי פלדה מתנדנד, אבל בטוח לחציה. הרעיון הוא פה של פעילות מעגלית ורציפה. אנשים יגיעו לגשר הראשון, ילכו לכיוון הגשר השני, יחצו גם אותו, ירדו לוואדי. מי שעומד ככה לגשר נפעם מהנוף, מביט למטה אל נחל קטיה המחבר בנשר אוניברסיטת חיפה, מדובר על מסלול נוח מאוד, מתאים למשפחות הטיול הבא שלכם. ונסיים בנתונים מעניינים על איכות האוויר שלנו. מתברר שבשנת 2007 נרשם שיפור באיכות האוויר בגוש דן, באפולה, בבית שמש, ברחובות, בחיפה ובקריות. הרעה באיכות האוויר נרשמה בירושלים ובמודיעין. לעומת זאת, בערים באר שבע וכרמיאל לא נרשם כל שינוי. זהו, עד כאן לערב, אנחנו נהיה כאן גם מחר כמובן, באותה שעה, עם הדרך הטובה ביותר לדעת יותר על כל הירוק שמסביב. להתראות.